שלום וברוכים הבאים לטורניר FXP הקיץ 2013 בחסות אל סנאל. הגעתם למשחק בין קנון לאינפנט. רק מתחיל בבלקסן. כן, מפה שלא רואים הרבה, אבל נראה, יהיה נחמד, טוב, אינפנט מתחילים בהגנה וקנון בהתקפה. בוא נראה. FK1 אצל אינפנט. טוב, קנון מתחילים לכיוון 2 ו... denied, פשוט לא נותנים להם להיכנס. כנראה עכשיו הם הולכים לאחד. זה לא נקרא רוטייט כי הם אפילו לא יצאו מהבייס. אבל... בוא נראה ואלי סקופ. לא ליודאי תנקר לו. והוא לוקח את הפיק. ואין אף אחד מאינפנט באחד. הם הפקירו את הסייד בגלל שהם חשבו שזה 2. קנון פורצים אחד. איזי עם הסיפור. ואינפנט עדיין לא הבינו שזה אחד. שזה... כן. הנה. קונסקס לוקח פיק. ואלי בפיק מהמידל. טריפל קיל של ואלי. ובוא נראה אם הוא יוכל לקחת את הרביעי. אומייגוד, that's 4! 4 קיל של ואלי. 4 קיל. לקנון. אוקיי. קנון הולכים על הספליט 3-2 ו-2 ל-1 עם הסיפור. ידון פורץ כבר את הווירהאוס. לא, הוא רק גורם להם לחשוב ככה והקבוצה שלו הולכת ל-2. רק 1 vs 1. בתוך 2. והסייד של קנון כבר. איזי עם הסיפור. מתאים. הולכת להיות פה הריגה של ואלי. איזה... תיקר לו. לא יכל לעשות פה הרבה. איזה אמבוש. וצ'יזי עם הדאבל קיל לסיים את הראונד 2-0 לקנון. בוא נראה מה קנון עושים עכשיו. שולחים את הסקופ למידל וכל השאר ל-2. ידון קיבל נייד. קונסקס כבר פורץ. 2 מחכים לו בתוך הסייט. פורצים 2. קונסקס עם הפייל. פימפור מוריד את צ'יזי. קונסקס עם הדאבל קיל. והסייט של קנון. ומשום מה 2 השתיים האחרונים של אינפנט עדיין באחד. מה הם עושים? פריצה איטית. ואלי לוקח אחד. רק only knife נשאר. לוקח את ואלי, אבל אני לא חושב שיש לו מספיק זמן, והראונד הזה יהיה של קנון. כן, בורח. דאבל. 3-0 לקנון.
שאר הקבוצה הולכת לשתיים. כן. והשמירות של אינפנט תמיד... רגע, הוא השתמש בבלו סמוק. כן, נראה לי. הוא לא או-אה. איזה פריצה. ועוד פעם קנון לקחו את 2 די בקלות. אונלי נייף כבר לוקח את הפיק על ואלי. אינפנט במצב של 2 על 3. או. פשוט יפה של קונסקט. וצ'יזי לוקח את הפיק על מרשיפ. ו4-0 לקנון בהתקפה. לא לידי הספיק להיכנס. ידון משחק פשוט זוועה. 1-3, לא יאומן. קונסקס עם הדאבל קיל. ועוד פעם 2 של אינפנט שנשארו מרשיפ ואונלי נייף עדיין באחד. הם לא ערנים, הם כל הזמן פורצים אותם לאותו מקום והם נשארים תמיד באחד. הם לא פורצים וכבר מושכים את עוד הזמן ולא יהיה להם מספיק זמן כדי לנסות לעשות פה משהו אפילו. כי זה לוקח את מרשיפ. ו5-0 לקון. לקנון. בוא נראה. השמירות של אינפנט עדיין נשארו בערך אותו דבר, 2-1, 2-2 ו1 לאופיס. כנראה אינפנט לא יודעים מה זה רוטייט. ידון כבר פורץ עם הסנייפר ו-C4 לאחד. וזה... כמעט כבר כל הקבוצה אינסייד. שתי סקופים. כן. בן לא עשה הסבר מספיק טוב. אז... טוב, ו6-0 מחצית ראשונה. הוא אופטימס עכשיו, בוא נראה מה יהיה. וחזרנו למחצית השנייה של קנון נגד אינפנט. קנון צריכים עכשיו רק ראונד אחד בשביל לנצח. היי. טוב. בוא נראה מה יהיה. לדעתי זה לא נשאר הרבה זמן. ועוד פעם לא ליודאי שם משהו לא נכון. הם עוד פעם שתי סקופים. לא, רד סמוק. אבל בסדר. או-אה. ידון מפספס. אונלי נייף נשאר. או, אונלי נייף עם הדאבל קיל. יהיה קלאץ'. ונגמר המשחק, גוד גיים. קנון עולים לשלב הבא.